שלום וברוכים הבאים לקמפיין שרים לדירה. ריאליטי השירה המטורף של פרויקט מלודי בראש העין. בואו נראה איך עובד הקמפיין. בפתיחת הקמפיין נעלה שלטי חוצות. בנרים ופרומואים שיובילו לדף המשחק בפייסבוק, ביוטיוב ובאתר המשחק. עכשיו נראה דוגמה לפרומו שירוץ ברשתות. וכעת לתופעה מדהימה שתפסה את כל המדינה. מדוע כולם שרים? איך זה קשור לפרויקט מלודי? על כך בכתבה הבאה. הנה עוד אחד שלא למד לעלות, לאותת לא למדת, הראשונות בבקשה. נוסעים במכונית הישנה לתוך הלילה הרטוב, הגשם שוב בנייה כבד ולא רואים ממטר. סע, סע, סע. סע לאט, סע לאט. אני מכיר אותה, מוכרת לי. אני זוכר אותה, אני זוכר אותה מהמקול. אני זוכר אותה, אני זוכר אותה כולה שם סולת. תגידי, מה עשתם ביום שבת? ביום שבת? שבת בבוקר, יום יפה, אמא שותה המון קפה. אם כן, תופעת שרים לדירה מתפשטת בכל המדינה, ונדמה שאי אפשר לעצור אותה. אנשים פשוט לא מוכנים להפסיק לשיר. לא מוכנים להפסיק לשיר. לא נפסיק לשיר. לא נפסיק לשיר. רגע, מה עם התחזית? התחזית! לא נפסיק לשיר. טוב, כנראה הפרויקט הזה משפיע על כולם. ונעבור לתחזית. שינויי מזג אוויר הביאו אותי לחשוב שבלעדייך אין לי אף אחד קרוב. ליד הבית שהיה ביתי, סלם. ריאליטי השירה המטורף של פרויקט מלודי בראש העין יוצא לדרך. מחפשים דירה? אוהבים לשיר? כנסו לאתר המשחק, מלאו את הפרטים ותוכלו לזכות בים של פרסים מדהימים. מלודי מבית פרץ בוני הנגב. חפשו את שרים לדירה בפייסבוק, בגוגל וביוטיוב. שרים לדירה, שרים לדירה. אוי, מה אני עוד בשידור? באמת מדבק הפרויקט הזה. אתר המשחק נפתח בסרט על פרויקט מלודי, שהוא גרסה קצרה ומהודקת יותר מהסרט הקיים. בית נולד כמו צחוק. זה מתחיל מבפנים ולאט לאט יוצא החוצה. המילים הללו הדהדו במשרדי האדריכלים בזמן תכנון פרויקט מלודי. רצינו ליצור עבורכם פרויקט בעל אופי מיוחד, עם נשמה משלו, כמו שיר. אז התחלנו מבפנים, מהרגש. חיברנו תו לתו, חלק לחלק, ויצרנו פרויקט ייחודי ואיכותי, בכדי שאתם תרגישו בבית. בסוף הסרט נפתח דף למילוי פרטים למי שמתעניין בפרויקט או בפרויקטים אחרים של פרץ בוני הנגב. הגולשים המעוניינים להשתתף משאירים פרטים ליצירת קשר, קוראים הסברים על המשחק ועל הפרסים. הפקת התוכנית תתאם עם המשפחות יום ושעה להגעה לאודישן. האודישן יועלה לערוץ היוטיוב של המשחק ולדף הפייסבוק להצבעת הגולשים. וככל שיקבל יותר לייקים ושיתופים בפייסבוק ויותר צפיות ביוטיוב, יש לו יותר סיכוי לעלות לשלב הבא. הדירוג, לייק וצפייה שווים נקודה אחת, וכל שיתוף של סרט שווה שתי נקודות. שלב ראשון, האודישנים המוצלחים של 3,000 משפחות יעלו לערוץ היוטיוב ולעמוד הפייסבוק של המשחק לשיפוט הגולשים עד תאריך שיקבע מראש. שלב שני, 100 הביצועים הטובים ביותר יועלו לערוץ היוטיוב ולפייסבוק לשיפוט הגולשים. מהמאה ייבחרו 25 המשפחות המובילות לשלב השלישי. שלב שלישי, 25 סרטונים נבחרים יועלו לחצי הגמר, מתוכם ייבחרו 10 הגדולים. שלב רביעי,
ביצועים של 10 המשפחות יעלו לשלב הגמר, ולפי סדר הדירוג שלהם ייקבע מי הזוכה. שלב חמישי, תצולם תוכנית גמר חגיגית בהיכל התרבות בראש העין, במעמד ראש העיר ובחירי פרץ בוני הנגב, שיעניקו את הפרסים למקומות הראשונים, ובאותו הזמן יבצעו המשפחות את השירים הזוכים. תודה שצפיתם, ועכשיו להמשך המצגת.